הרבה אנשים חיים בעולם הזה, אבל החיים שלהם חיים עצובים, חיים ריקים, חיים בלי שמחה. אמרנו כמה פעמים, אנשים מתים בגיל 30, 40, 50, מתים בנפש, הגוף נשאר חי, ומחכים עד גיל 70 או 80 ללוויה שיקברו אותם. הרבה אנשים כבר בחיים בגיל 20 או 30, כבר הנפש מתה אצלם. ורק מחכים ללוויה לגמור, לקבור את הגוף, הנפש אצל הרבה אנשים מתה. ואדם צריך לחשוב בעצמו, איך לו להגיע למצב הזה, שרק הגוף יחכה ללוויה. מה קורה אצל הרבה אנשים? ואדם צריך לחשוב על זה הרבה. הרבה אנשים קורה להם דבר כזה. יש להם בדעת שלהם לעבוד באיזושהי עבודה. וזה כל המחשבה שלהם והאהבה שלהם מקטנות, לעבוד באיזה עבודה, או לקנות איזה בית, או להתחתן עם איזו אישה מסוימת, או כל דבר כלשהו מסוים שאנשים מסמנים בדעתם ורוצים וחושבים, וזה כל המהות שלהם והמחשבה שלהם והרצון שלהם להגיע למטרה הזו. נעשים פעם, פעמיים, שנה, שנתיים, לא מצליחים, הם מתפשרים או הולכים לדבר אחר. הדבר האחר שעשו, הם עשו אותו רק תשובה, רק פתרון לדבר הגדול שהם רצו ולא השיגו. מה קורה? הם שמחים בעבודה החדשה, שמחים בבית החדש, שמחים בפרנסה החדשה, שמחים באישה החדשה שהתחתנו, אבל עמוק בלב הדבר שבאמת הם רצו, לא קיבלו את זה. ואז עובר שנה הם שמחים. עוד שנה מתחיל להיזכר עמוק עמוק בנפש שלהם מה שהם רצו ולא השיגו. ובלי לקשור את זה לזה, מתחילים ליפול בייאוש, לעצבות, הפסקתי את זה, חבל שאין לי את זה, חבל רק זה מה שיש לי, חבל רק את זה מה שקרה לי, ואז האנשים נופלים לעצבות, לחורבן, לדבר החמור ביותר ולנפילה הקשה ביותר. וזה אחד הדברים הקשים שעוברים על רוב העולם. שבראש שלהם רצו דבר, התפשרו על דבר אחר, והדבר הזה כואב להם כל החיים, עד שמביא אותם לחורבן גדול ביותר. ואז עד המוות כבר נגמר הכל, אין שמחה, אין סיפוק, אין כלום באף דבר, כי במחשבה כבר נסגר בדעת דבר שהפסידו ואי אפשר לקבל אותו. זה טעות חמורה. כדי שאדם יוכל לרפות את נפשו ולרפות את עצמו מראש. מתי שאדם רואה דבר שהוא מנסה להשיג אותו ולא מצליח פרנסה, עבודה או כל דבר כלשהו, הוא הגיע למסקנה של זהו, הוא עשה שאלת רע ונגמר, שזהו זה נגמר. האדם צריך למחוק את זה מהחיים שלו ורק אז להיכנס לדבר חדש, לבית חדש, לעבודה חדשה, לחתונה, לכל דבר שיש. אבל אם אתה לא מוחק דבר מלבך והולך לדבר אחר מבלית ברירה, אולי ברגע אחד הדבר הזה עכשיו נראה שמחה, אבל עוד שנה או שנתיים זה ייפתח בעצבות וידרדר לדברים הקשים ביותר, שהחיים יהיו חיים מרים, חיים קשים, חיים לא טובים. לכן מתתחילה, אל תעשה דברים בכדי לפתור בעיה לרגע הזה. אדם שעושה עניינים בכדי לפתור בעיות לרגע הזה, זה הדבר החמור ביותר. מה שאתה עושה, תעשה את זה לפתור את זה לנצח נצחים, תעשה את זה לפתור את זה ולתקן את זה בצורה הטובה ביותר. מה שעושים לפתור בעיה לרגע הזה, הבעיה נפתחת ונהיית הגדולה ביותר בעתיד. הבית הזה לא יסתדר, אז תוריד את זה מלבך, אל תחשוב על זה עוד פעם. אם האישה הזו שרצית להתחתן לא יסתדר, אל תחשוב על זה עוד פעם, תוריד את זה מלבך. הפרנסה הזו שרצית לא הסתדרה, תוריד את זה מלבך, תמחק את זה. אם לא תמחק את זה, היום זה ישתוק, אבל בעוד שנים זה יתעורר ויהיה כאב, שגם אתה לא תדע מאיפה הכאב הזה בא, ורק יהיה לך כאב וחוסר מנוחה נפשית, וחייך היו מרים ביותר. לכן, מתי שאדם יש לו אמונה בשם, והאמונה שלו חזקה, ואדם יודע שאין אדם לוקף אצבע למטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה, ואדם יודע שכל מה שהוא עושה זה מהשם, כל הראייה והתפיסה שלו בחיים היא תפיסה וראייה אחרת, והקדוש ברוך הוא נותן לו הצלחה גדולה.